תראה איך שאני בא אליה, אמרת לי שיר. היי אחים. מה ניש? ניש. טוב, מה זה הדיכאון הזה? לתו איזה יופי, הכותונת פסים. איזה שיק, אה? זה אבא קנה לי. יו, זה מזכיר לי גם חלום שחלמתי. יוסף, אף אחד לא מעוניין לשמוע את החלומות שלך עוד פעם. לא נכון, לא נכון. כולם מתים פה לשמוע את הסיפורים שלי. שימו לב. ובחלומי, אני אלומה, גבוהה, סקסית, הורסת דקה. ואתם מסביבי 11 אלומות, מסריחות, מגעילות, נבולות, עולב, שאין דברים כאלה. כן, ואתם גם משתחווים אליי. תראו. יוסף, תקשיב, כל האחים, מה זה עצבניים עליך? לא נכון, למה סתם להמציא? כולם מתים עליי, זה ידוע שכולם מתים עליי. טוב, אולי חוץ מההוא, הבן של השפחה, היא זקפה. זילפה, ואבא מת עליה. לא אמרתי שלא, פשוט לא זכור לי שראיתי אותו עובד בשבילה 14 שנה כמו כלב. אני גומר איתך עכשיו, בוא הנה. בוא הנה, אני גומר איתך, לבור. אבל למה באלימות? בוא הנה. ראובן, שים לי ראובן, בחיים שלך שלא תיגע. מה קרה, ראובן? הכל בסדר פה, הבויות? אתה צריך משהו? אנחנו בדיוק הולכים להרוג את אח שלנו. להרוג את אח שלכם? למה להרוג? אני אקח אותו. בדיוק היום מתו לי כל העבדים ממחלת היאפים. כמה אתה נותן לנו עליו? חצי זוז. חצי זוז? זוז. בסדר, זוז. לא התכוונתי זוז, התכוונתי זוז. יאללה, זוז. אתה זוז. איך אני זוז? אני התכוונתי זוז במובן של זוז. אני גם התכוונתי זוז. סליחה שאני מתערב, זה מתקדם לאנשהו הסיפור הזה? תראה זוזי, לא זז מזה. לא, בסדר, תראי זוזי. רק בגלל הרגליים היפות שלך. תראה זוזה, לא, אני בשוק, אין לתאר. מה תראה זוזה? רק הכותונת עלתה 20 זוז. תגיד לי, אתה יהודי? מי לימד אותך להתמקח? ועוד למי אתה מפסיד? לישמעאלי, האומה הכי סתומה במסופוטמיה. למה סתומה? אנחנו יצאנו לפני הגרגשים במבחני חתך אזורי. אוי, זה מזכיר לי משהו שחלמתי. ובחלומי, אני דולפין, גרגשי, אציל, יפה, חתיך כזה. ואתם מסביבי 11 מלפפוני ים מטונפים בסוף. רגע! מה זה, מספר חלומות? לא אמרתם לי. בטל עסקה, יאללה. רגע, בוא. כמה אתה רוצה בשביל לקחת אותו? עם החלומות, זוז. יאללה, זוז. זוז. לא, אתה זוז. לא, אל תגידו לי שאתם מתחילים עוד סשן של הסיפור הזה. טוב, קח, 40 זוז. רק תיקח אותו מפה וזוז. חוואצ'ה. עזבו אותו, חלאס, לא שלכם יותר. בדיוק. חבר'ה, אתם לא נורמליים. הלו! יוסף! יאללה, נזוז! קבלו.